במוצא שאחרון זה סוף סוף קרה, ואחרי תקופה ארוכה ואינטנסיבית של הופעות, הגיעו כוכבי הייסקול פסטיגל ומותק של פסטיבל לחגוג ביחד את הסיום ולסכם תקופה. אני רוגד, אני קיים. היו שם בין היתר יהודה לוי מינוס שלומית, ששמח לפגוש את יעל בר זוהר פלוס גיא זוארץ. גם דניאל מורשת, נווה צור, אור נדץ, רוני דואני ומוקי, שסרב להתראיין. מוקי, אפשר כמה מילים? מזל שיהודה היה במצב רוח חגיגי. באתי לחגוג את הסיום, את הסיומת. את הסיום או את הסיוט? אז אתה דווקא מסתכל על זה בעין יפה, ואתה זוכר דברים מקסימים שהיו. זו תקופה, זו תקופה. זה היה קצת אח הגדול עם אוכל ובמה, אבל קצת תחושה של כי זה אותם האנשים באותו מקום, עושים את אותו הדבר. זה היה ארוך ואינטנסיבי, כיף, וסבבה שזה נגמר. משתלם? באמת? זה מה שאתה שואל? דניאל מורשת הספיק להתאושש מהפסטיגל בטיול בלונדון עם נווה צור ולחזור כדי לדווח. איך שנגמר הפסטיגל, יום למחרת כבר היינו בלונדון, אז ככה שהיה לנו פוסט פסטיגל ממש בסדר, ככה שקענו בלונדון, כל לונדון קראנו. ראינו הצגות, ככה שזה היה כיף, אתה יודע, לסיים 106 הופעות ואז להיות בצד הזה של הקהל, זה יותר, היה קצת יותר מרגיע הפעם. רגע, כמה הופעות היו? 105. כמה שעות במה? לא יודע. נעשה שעתיים הופעה כפול 105, זה מלא. קהל, כמה קהל? וואו, מלא, מלא. אני לא יודע את המספרים, אבל מלא. 200 אלף? יכול להיות? וואי, אין לי מושג, אל תיקח אותי על המילה. איזה היילייט, משהו שלא תשכח לעולם מהפסטיגל הזה? היה לי איזה בלקאוט באיזה הופעה אחת. פשוט שכחתי לאן אני הולך ומאיפה אני בא. וזה היה רגע מוזר נורא, זה גם נראה לי מהעייפות, מהרבה עייפות והרבה הופעות בתקופה ארוכה. הייתה אחת מאוד רצינית, בבאר שבע. אנחנו יושבים במין שולחנות כאלה, בסצנות עם יהודה, ואנחנו יושבים עם, ויש שם ברזלים ששומרים עלינו, וכשבמהלך הסצנה אני צריך לקום ולעבור את הברזל, ובאחת ההצגות הרגע שנתקע בברזל, הרגל שלי נשארה בברזל והפרצוף היה ברצפה. מול 5,000 איש. הקהל מחא לי כפיים. זה היה קצת, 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 קצת מביך, אבל יצאנו מזה כמה שיותר מהר. בלטו בהיעדרה מהמסיבה. עומר דרור שנופש בברלין, ושירן סנדל שאור נדץ רוצה לצרף למשפחה שלה. יש לי שני בנים, אני אשמח לבד, בלונדינית, הורסת, מוכנה, מוכשרת, כן? היא לא פה, איפה היא? למה לא באת איתה? הילדה שלי דופקת כניסה. היא תבוא בזמנה. אז זהו, שהיא לא הגיעה בסוף. ומה לגבי הפסטיגל הבא? מאיפה אני יודע? איך תדע, אחי? לא יודע. מה לך? אני מת על האנשים האלה, אבל אנחנו, זה עוד מוקדם מדי לדבר על זה. אוקיי. ואיפה אנחנו הולכים לראות אותך תכף, אוטוטו? אתה רואה אותי עכשיו, לא? Hot tramp, I love you so.